אז שלום לכולם, ברוכים הבאים למבוא לכתיבה אקדמית. והיום אנחנו נעשה סקירה היסטורית, מה זה כתיבה אקדמית בכלל. מאמרים. מאמרים, כן, של אוניברסיטאות, כן. מאמרים זה סוג אחד של כתיבה אקדמית. מחקרים. והמאמרים הם לא בהכרח מידעיים, נכון? נכון. מדברים על מחקרים אקדמיים שהם לא מידעיים. אז כשאנחנו מדברים על כתיבה אקדמית, נכון? אנחנו מדברים על 7 סוגים, אוקיי? שונים. 7 סוגים של כתיבה אקדמית, אוקיי? יש מה שנקרא חיבורים. אוקיי. חיבורים קלאסיים זה בסך הכל משהו כמו מאמרי דעה, נכון? זה לא בדיוק. הייתי אומר, חיבורים יכולים להיות ספרותיים, נכון? ביקורתיים. ביקורת ספרותית. יש עוד סוג של כתיבה אקדמית, נקראת סקירה. סקירה ראשונית? לא. סקירה ספרותית או ביבליוגרפית, נכון? סקירה של הספרות, של המקורות. בעצם אתה לוקח נתח את כל המשאבים והמקורות שאתה השתמשת בהם, אתה עובר עליהם אחד-אחד, מצוטט, אוקיי? את כל המקורות בתוך החיבור, ואתה מפרט. מפרט למה בחרתי, איך בחרתי, אוקיי? גם חיבורים זה דעה, אמרת. מה? אמרת שגם חיבורים זה דעה, לא? לא, זה משהו אחר, זה ספרותי, אוקיי? או ביקורתי. דעה זה מאמר דעה זה משהו אחר, אוקיי? זה דעה אישית? מאמר דעה זה דעה אישית, בדיוק. אתה חווה את הדעה האישית שלך, טורים בעיתון למשל שאתם קוראים, כל מיני כתבים ודברים כאלה. זה מאמר דעה, אוקיי? כתיבת דעה או מאמר דעה. בסדר? סוג רביעי של כתיבה זה כתיבה אנליטית. זו כתיבה שמנתחת סוגיה מסוימת, אוקיי? היא מתמקדת בסוגיה מסוימת, אוקיי? ספרותי זה עוד סוג. בסדר? עד 2 זה 5 כבר. אוקיי. אז יש חיבורים וספרותיים ביקורתיים כאילו? כן, ונדבר על עוד משהו. גם 3 שנה. 3. סקירה ביוגרפית זה 3. יפה. אוקיי. ויש מה שנקרא מאמרים. הכל שונה, אוקיי? מאמרים? מה זה מאמרים? מה ההבדל בין מאמרים לכתיבת דעה? כי מאמר זה משהו שהוא לא דעה של מישהו. אתה לא יכול להכניס את הדעה שלך במאמר. המאמר הוא לכאורה אמור להיות אובייקטיבי, אוקיי? זה אמור להיות האמת הלא מסולפת, אוקיי? שאין בה שום, אוקיי? אתה לא לוקח שום צד או דעה. בסדר? זה אמור להיות האמת האמיתה. בסדר? אלה 6 הסוגים, אוקיי, של החיבורים המרכזיים. בסדר? עכשיו, כשאנחנו מדברים על האקדמיה עצמה, כמו שאמרתי, זה הולך להיות משעמם. אז, יודעים מה המקור של האקדמיה? לא. מה, המילה? כן, אני לא מבין את השאלה. אקדמיה? כן. המילה? כן. אקה? המילה מתייחסת למקום ספציפי ביוון העתיקה, את יוון הארכאית, הארכאית הקדומה. מה זה רלוונטי לנו? זה לא רלוונטי, אמרתי, זה הולך להיות משעמם. זה אנחנו לדעת את זה. יפה. אנחנו רוצים להשתעמם בכיף. אני אמרתי, סקירה היסטורית, נכון? עיונית. אבל חידשת לי, אני חייבת להגיד שוואלה חידשת לי. אהבתי. לא ידענו את זה. חשבתי שכתיבה אקדמית זה רק דעה אובייקטיבית. זהו, אני הולך לחדש לך בעוד רגע. אהבתי ממש, באמת. האקדמיה היא הייתה בעצם גימנסיון,
אתם יודעים מה זה גימנסיה? לא. גימנסיה? לא שמעתם על המילה? גימנסיה. כאילו בית גימנסיה, ספר. נכון. כן, בית ספר. בית ספר. זה היה הכינוי לשמות של בית ספר ביוון העתיקה. גימנסיה? אתה יווני? גימנסיה, לא. סקירה היסטורית, אמרתי, זה הולך להיות משעמם. צריך להיות כיף נראה לי. נכון? כן. הוא גם אמריקני. אמרתי שאני עזרתי שזה הולך להיות גם משעמם. האקדמיה נוסדה על ידי אפלטון, היסטוריון, פילוסוף, מאוד חשוב. נקראת האקדמיה, זה המקום איפה שהוא לימד, ייסד את האקדמיה. האקדמיה הייתה חורשה של עצים, ממש בפאתי אתונה העתיקה, מהמאה הרביעית, בסוף המאה הרביעית לפני הספירה. זהו, על האקדמיה. עכשיו נמשיך על כתיבה. כתיבה, אנחנו יודעים הרבה על כתיבה, אוקיי? ועל הכתיבה האקדמית באופן ספציפי, אנחנו עכשיו נתחיל לדבר. בסדר? הכתיבה האקדמית, אוקיי? היא אמורה להיות ביקורת, אוקיי? ואני אסביר. אני יכול למחוק את זה, כי כן, גם מוכן. זה הכל מוקלט. רק תשימו לב שזה לא מפסיק את ההקלטה. אני על זה. בסדר? זה לא סבבה. אתה יכול להשתמש בטוש השחור יותר טיפה? כן, זה זה באמת בטוש השחור. אבל תמחק אותו. כן. אם אתה רוצה מים או משהו בתוך כדי, כן, אני אשמח. באהבה רבה. אוקיי. חכה למים ואז אני אמשיך. אין כוסות. זה בעיה, אם זה בכלל. מה אתה לומד מתמטיקה? אני לא לומד את זה. מה נפל? פשוט כתיבה מדעי. אני לא יודע, אין לי זמן. אז בוא שקול, אני שומע. לא, שומע, מקשיב. מקשיב לנו, אבל רוב ההקלטה הלך לצחוק. יופי. זה בגלל שני מים, הוא מגיתי לעצמי. זה של התוכנית. אני גם חלק מהתוכנית. אתן לכם הגדרה מילונית של מה זה כתיבה אקדמית. בסדר, אני לא אשתמש בשפה, אוקיי, פלצנית או איך זה נקרא? מתנשאת? לשון מליצית. לשון מליצית, אוקיי? בסדר? לא, מתנשאת, גם מתנשאת, יאללה, לך יאללה. אוקיי, זה כתיבה אקדמית. כתיבה אקדמית. היא הביטוי המקצועי מנוסח, אוקיי? שכלתני של דיסציפלינה. What? מה זה דיסציפלינה? דיסציפלינה זה תחום, דיסציפלינה? זה תחום מחקר, אוקיי? תחום מחקר. תחום מחקר. איך אומרים את זה? דיסציפלינה. דיסציפלינה. או דיסציפלין. כס. כן. נו, מה? דיסציפלין. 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 כאילו אופי. אופי? לא, זה לא מהמילה אופי. כאילו לא בהכרח. דיסציפלין זה מהמילה, איך זה נקרא? אוקיי, מישהו שהוא ממושמע. ממושמע? דיסציפלין? ממושמע. דיסציפלין, זה לא? זה תחום מחקר, אוקיי? זה הביטוי המקצועי המנוסח השכלתני של דיסציפלינה בתחום מחקר, נכון? בשימת דגש על סוגיה, אוקיי? סוגיה או נישה. שמעתם על הביטוי הזה? נישה, ביטוי כן. של נישה. כי זה כמו תחום.
כאילו סוג. נישה זה זה לא בנישה שלי, זה לא תחום ברמה. מאוד מאוד ספציפי. בדיוק, כן. אוקיי? בסדר? סוגיה או נישה, נכון? בתוך תחום המחקר, נכון? אומרים פקולטה, נכון? הפקולטות השונות. בתוך הפקולטה. בסדר? מה זה המילה הזאת? איזו? פקולטה. הפקולטה, למשל, הפקולטה למדעים. כן, מה זה? הצבאית. מה? יש כל מיני גם משפטים, איזה, מה זה? כן. הפקולטה זה סוג של משפט. מגזר. מגזר? כן. זה אסופה של תחומי מחקר שונים. למשל, מדעי החיים, נכון? הפקולטה למדעי החיים היא בנויה מביולוגיה, נכון? כימיה. מדעי החיים, זה יכול להיות ביוכימיה, למשל. אבל הכימיה נופלת תחת פיזיקה. הפקולטה הרפואית. למדעים המדויקים. זה המדעים. אנחנו לא שם, אנחנו טבע. טבע, כן. אנחנו מדעי טבע. הטבע, נכון? ביולוגיה, מדעי החברה, במדויקים. סוציולוגיה, סוציולוגיה, פסיכולוגיה, כל האלה. קרימינולוגיה. קרימינולוגיה, מדעי החברה, מה עוד? מכירים את מדעי המונח מחשב? אנתרופולוגיה? לא. זה גם חלק ממדעי החברה. אצלנו זה המקצועות אנתרופולוגיה זה אנתרופוס מהמילה יווני. יווני. בן אדם. המילה בן אדם, בן אנוש, כן? אנתרופוס. אנתרופולוגיה. המחקר של בני האנוש, אוקיי? מחקר בני האדם, אוקיי? רואים יותר טוב עם המרקר הזה? כן, רואים מאוד. כן, כן, רואים יותר טוב. יופי. אז עכשיו. רואים את החלק הזה של הלוח? לא, רואים רק את האמצע. החלק, רק מאחוריך, את האמצע? כן. מאחוריך רואים. רואים, זהו? רואים. לא, לא, רואים. כן, עד בדיוק. לכאן? אוקיי, אז בואו ננצל את השטח פה. תעשה לך פס, לא? אפילו טיפה אחרי. תסתור את זה. ככה? רגע. כן, כן. יופי. אוקיי. זה רק הגדרה. משעמם, הזהרתי. אני שואל ככה על היד, זה משעמם. אני אומר שזה משעמם. לא, זה בסדר. חלק הראשון משם. אוקיי. זו הגדרה, נכון? כן. כן. יופי. חשוב לזכור את ההגדרה הזו. זה חשוב לזכור אותה. אתה לא יכול לצאת מתחום הנישה שבה אתה בחרת לחקור. אוקיי? מאוד חשוב. אוקיי. כתיבה אקדמית. מקווה שהטוש הזה לא ימות. יש עוד אחד. עוד שבוע. בוא נראה כמה רחוק הם כמה הוא יחזיק. אנחנו יכולים למתוח את הטוש הזה ואחרי זה. יופי, תודה רבה. אחד מהם אמור להיות חדש. אחד מהם חדש. חדש? כן, יכול להיות זה מה השני. שאני רשמתי שם, אני בוא נלך על זה. לא נכנס. יופי. כתיבה אקדמית אמורה להיות שכלתנית בכתיבה, אוקיי? אפשר אולי להפשיט איזה שפה יותר עממית? שכל, עם השכל, שכלתנית. לא, לא רק את זה. אוקיי, וואו. מחדש, אוקיי? מחדש, ככה. כתיבה אקדמית, הביטוי המקצועי המנוסח על פי השכל, על פי התבונה. שמעתם את המונחים האלה. לפי רציונל הטהור. רציונל זה ההיגיון. אוקיי? אוקיי. אז דיסציפלינה, כמו שאמרנו, זה תחום דעה או תחום מחקר. סליחה, תחום מחקר או... נישה. לא, הנישה זה מה שאת מתמקדת. זה בתוך, רק זה סוגיה בתוך, אוקיי? זה סוגיה בתוך קטגוריה אחת שהיא בתוך תחום המחקר, אוקיי? אני אתן לכם דוגמה. פסיכולוגיה, נכון? תודה. ביי, פסיכולוגיה, נכון? כן. זה תחום המחקר,
רואים את ה... נראה השני אוקיי. יותר טוב. נכון, אוקיי. אני חושב שאתה צודק. זה כן, השני יותר טוב. זה הנישה שלנו. כן. בפסיכולוגיה יש הרבה תחומים. תתי, נכון? תתי תתי נושאים. פסיכולוגיה מתחלקת בכללי לשניים, נכון? פסיכולוגיה קלינית? ו... פסיכולוגיה טיפולית. כאילו, קלינית, פסיכולוגיה... זו טיפולית, נכון? כן, זה אותו דבר. ונפשית? ופסיכולוגיה חברתית. נפשי. חברתית, לא? לא יודעים. זאת פסיכולוגיה חברתית, קלינית טיפולית. קרימינולוגיה, נכון? זה נופל תחת קלינית טיפולית, נכון? נכון? אז מה שאמרה, נפשי, איפה הנפשי נפש נכנס? גם שם? יפה. לא, פסיכולוגיה זה הנפשי. פסיכולוגיה זו נפש האדם. תורת הנפש. הנפש. יופי. אוקיי. מאוד. בסדר? עכשיו, קלינית, קרימינולוגיה נופלת תחת המטריה של קליני, טיפולית. אוקיי? ופסיכולוגיה אנליטית. אנליטית בכל מקום. מתמטיקה אנליטית, זה אנליטית. מה זה אומר אנליטית? צנטריפוגה, פרבולית, כן. סתם. יופי. אנליטית זה לשון לנתח, אנליזה. בסדר? גם זה מיוונית. כן, זה מיוונית. באמת? כן, אנליזה. כן. אנליזה. ניתוח. ניתוח, אוקיי? כן. בסדר? יופי. יס. אוקיי. מה הייתה פה? כן. אנתרופולוגיה, נכון? אפשר לעשות את הטענה שהאנתרופולוגיה גם נופלת תחת הפסיכולוגיה האנליטית. כי זה מחקר בסופו של דבר. היא יכולה להיות שילוב, נכון? אנתרופולוגיה בשילוב של מה? תורת הנפש של בני אדם. של מה? פסיכולוגיה. תורת הנפש אמרנו כבר, זה פסיכולוגיה. אז שילוב של... הניתוח, אנתרופולוגיה, אמרנו מחקר בני אדם. אנתרופולוגיה לא וסוציולוגיה, נכון? כן. יופי. הם הולכים יד ביד ממש טוב. סוציולוגיה, מה זה סוציולוגיה? לא ספרנו. מחקר, נכון, ומדעי החברה, אוקיי? אנתרופולוגיה, והשני מחקר בני אדם. חקר בני האדם, נכון? כן, אוקיי. בסדר? אוקיי? רק דוגמה אחת. אני יכול למחוק את כל זה. מקליט, מסריט. כן. אתה שולח לנו. זה מצא לי בכל זאת. שאם זה מגיש. אפשר למחוק. זה מסריט? כן, כן. יופי. אני חושבת שאמרת את זה. אוקיי. בוא נדבר. רק שנייה. אני לא רוצה לדבר עם הגב שלי. אוקיי. בוא נדבר על משהו אחד מאוד מהותי במחקר, אוקיי? חשבתי שהפקק לא משגע. כן. הכל מסיח את הדעת שלי, זה לא יאמן. אנחנו גם כאלה. כל מה שהפרעות נשאר. כן, גם אני כזה. אוקיי. ככה. משהו מאוד בסיסי במחקר, אוקיי? בכתיבה אקדמית, כשניגשים בכלל, אוקיי? חשוב שהביקורת שלנו, כמו שאנחנו אמרנו, היא תבוא נכון מהרציונל. מההיגיון. הרציונל, ההיגיון. עכשיו, איך בכלל ניגשים להתחיל לחשוב על מה חושבים בתחילה בכתיבה האקדמית? על מה לעשות? מה מעניין? לא, לפני זה. לפני שעושים מה? מחקר מסוים. הדבר הכי חשוב שצריך לחשוב עליו. מה, כאילו... אתה צודק שצריך לעשות ציור מוחין. כן. אוקיי, צריך אבל לבחון בצורה שהיא כללית, כאילו, אתה מתכוון? בצורה כללית.
למה? אני יכול... באופן כוללני. אוקיי. כמו שאמרנו, דבר ראשון, אתה צריך לדעת אם המחקר שלך עוסק בפסיכולוגיה, סוציולוגיה, קרימינולוגיה, מדעים. כן, את התחום כאילו לדעת. כן, אם הוא עוסק ברפואה, עריכתים, לא משנה מה, נכון? תמיד יש לו זיקה, נכון? לאחד מתחומי הדעת. בסדר? תחום המחקר שלך מצומצם, נכון? השביל הולך ומצטמצם, ככל שאתה מתקדם עם העבודה. אתה יותר מתמקד במה שחשוב לעבודה שלך, נכון? לכתיבה. וככה, אתה מתקדם, שולל, אוקיי? אפשרויות, אתה שולל נושאים שהם לא הגיוניים, נכון? או שהם לא הגיוניים, לא הגיוני לכתוב עליהם כמו... אם אתה כותב מחקר בספרות, אז אתה יכול לדבר למשל על בידיון, נכון? דברים שהם דמיוניים, פנטזיה, דברים מהסוג הזה. אבל כשאתה ניגש למדעים האמיתיים, הריאליים, יש את הריאליים, נכון? שמעתם את הביטוי הזה, ריאלי מקצועי, מדעים מדויקים למשל, נכון? מתמטיקה, הנדסה, ארכיטקטורה, כימיה, פיזיקה, כל הדברים. מכירים את זה, אבל מה זה אומר? מה? לא, מקצועות מכירים. הריאליים. מקצועות ריאלי? הריאליים המציאותיים עוסקים בחומר, בסדר? זה עולה לך? ו... מתמטיקה? מתמטיקה, פיזיקה, כימיה, ביולוגיה, הנדסה, ארכיטקטורה, כל הדברים האלו, שמשתמשים בחומרים וכאלה. כן. המקצועות הפרקטיים, כן. אוקיי? בניגוד נגיד אנגלית, מה זה? שפה? לאנגלית זה משהו אחר. לא, זה שפה כאילו בתכלס. זה עכשיו במדעי הרוח. לא, ההבדל הוא, אתה עוסק בפרקטיקה, במדע, אוקיי? אוקיי. בסדר, המדע שהוא פרקטי אמיתי. פרקטי זה שימושי, אוקיי? חומרי. אני אסביר את ההבדל, אוקיי? בכללי, זה, אני עושה את זה רק בשבילו, אוקיי? בכללי. החלוקה היא לאונתולוגיה, אוקיי? מילה יוונית. אונתולוגיה, תורת היש, אוקיי? מה שנמצא, חומר, אוקיי? לאפיסטימולוגיה. אוקיי, תורת היש היא כל הדברים שניתן, כל האובייקטים שניתן לחוש אותם בעזרת 5 החושים. בסדר? זו האונתולוגיה. אוקיי? צריך להחליף את המרצים. בגדול זה נקרא... אתה רוצה שאני אעבור קבוע? לא עשה לנו מבוא כזה. כן, לא עשה לנו מבוא מקיף. לא, הוא לא עשה מבוא מקיף? אף פעם יודע. רוצים שאני אכנס, אני אעבור לכם. הוא דיבר איתנו יותר על החשיבות של איך לכתוב טוב בשפה העברית, עם מילות קישור וכאלה. ואני מאמין שזה לא מספיק. בשבילכם. אני מכיר תלמידים מיואל, יש לי ניסיון. הם לא מכירים את הלשון האקדמית. עכשיו, אני לא בא לזלזל באף אחד. אני יודע שהם לא מכירים את הלשון האקדמית. כמו כל סטודנט חדש שייכנס לאוניברסיטה, הוא לא מכיר את השפה האקדמית. בסדר? זה לא מזלזל באף אחד, באמת. אוקיי. אונתולוגיה בכללי זה תורת היש, אוקיי? מה שנמצא. אוקיי? אומרים מצוי רצוי. עכשיו אנחנו דיברנו על המצוי, נדבר על הרצוי. האפיסטימולוגיה. אפי מעל, סטימולוגיה, סטם, מעל לחושים. אוקיי? אפיסטימולוגיה, בסדר? מה שניתן לתפוס, אוקיי? מעבר ל5 החושים, אוקיי? בקיצור, מעל מעל ההיגיון, אתה סתם. לא מעל ההיגיון, זה ההיגיון. מעל החושים. מתחת לרמת ההיגיון. מעל החושים. ההיגיון הוא לגמרי מטאפורי, אוקיי? ההיגיון הוא לגמרי מטאפורי, אין לו שום זיקה לעולם האמיתי. זה יכול להיות... ההיגיון הוא עולם, אוקיי? הוא
או קוסמוס, מיקרו-קוסמוס, אוקיי? עולם קטן, יקום קטן, ששוכן בין שתי עונות, אוקיי? הוא לא קיים באף מקום אחר, נכון? אין היגיון. כן. אם הוא לא נתפס על ידי האדם, אם הוא לא עובר את המסנן, את הפילטר של 5 החושים. נכון. מה שלא עובר דרך 5 החושים, נכון? זה אפיסטימולוגיה. מעל לטבע, אוקיי? משהו מעל לטבע. איפה שנגמר ההיגיון מתחיל האמונה. איפה ש... באמת, זה כזה. איפה שמתחיל ההיגיון... איפה שנגמר, סליחה. לא, מה? לא ככה. לא שירה? איפה שמתחיל ההיגיון נגמרת האמונה. לא. איפה איפה שנגמר ההיגיון מתחיל האמונה. נכון, נכון, כן. זה מעל הטבע, אוקיי? אז תורת היש זה דברים שיש בהיגיון? לא, לא הבנת אותי נכון. אני לא הבנתי אותך. לא הבנתי אותך, אני אסביר לך. האונתולוגיה היא התורה של היש, של מה שקיים בעולם הפיזי האמיתי, אוקיי? מציאותי, ממשי, מוחשי. מה שניתן לתפוס, כל אובייקט או עצם, נכון, בעולם שקיים, שפיזי. יש לנו את השולחן הזה, נכון? הלוח הזה, המרצפת, נכון? אז הוא חייב להיות מוחשי, אתה אומר? כאילו, כל מה שאפשר לגעת בו? כל דבר שניתן... משהו פיזי, שכל לחוש. כל דבר שניתן לשמוע, לראות, להריח, נכון? לחוש. זה באותולוגיה. בדיוק. בסדר? הבנתי אותך. יופי. כל דבר שניתן לראות, לחוש, להריח ולגעת. אקזקטלי. 5 החושים. כל דבר שניתן לתפוס אותו, להבין אותו, אוקיי? על ידי דרך 5 החושים. אוקיי? אוקיי. יופי. מכאן, נדבר על השיטה המדעית. שמעתם על המונח מתודה מדעית? כן, מתודה. כן. מתודה זו? השקפה. זה לא השקפה. בתיאטרון מתודה. נכון? נכון, אבל זה משהו אחר. זה לא יודעת. משהו אחר, זה נקרא... זה קשור. סליחה שאני מקלל באנגלית, אבל זה method acting. of course. method acting. מה זה? זה מתודה. מתודה. אתה רוצה לשמוע עובדה? לא כללה, לא באמת. רוצה לדבר איתנו באנגלית כדי שנבין? מה? רוצה לדבר איתנו באנגלית? ככה נבין, אנחנו בפטור. אתם תבינו יותר טוב? יש לנו פטור אנגלית, מה זאת אומרת? אנחנו נבין יותר טוב. אתם חייבים ללמוד אנגלית. אנחנו לומדים. יש רף מסוים של לימודי חובה באנגלית. לצערנו. נכון, כן. אני מורה לאנגלית בעיקרון. בוקר אור. בוקר טוב לך, מה שלומך? בוקר טוב, בסדר. מורה לאנגלית, כן. איפה אתה? איפה אתה מלמד בבית ספר? כן, תיכון. יפה. אתה מלמד פה, כבר 7 שנים. מרצה? לא. תוכנית יועד. תוכנית? אנגלית אתה גם מלמד אנגלית? אנגלית? אנגלית. יש לך שנה מישהו? אקדמית. אתה מלמד השנה מישהו באנגלית? יש לי שתי סטודנטיות, כן, שאני... שלנו? כן, אני יודעת גם מי? מיטל. ו... לא יודעת, רק לא קורל. ליטל וקורן, כן. יפה. יפה שאת יודעת. אוקיי, בואו נמשיך גם. כן. אוקיי. שיטה המדעית, אוקיי, אומרת בפשטות, נכון? פשטות. לא אפיסטימולוגיה, לא כלום. בסדר? יש עוד מילה אחת, ביטוי, מושג שהוא קצת, אוקיי? לא יפה, אבל לא יפה מבחינה שהוא לא, בסדר, הוא לא בשפה פשוטה. אוקיי. כך. שיטה המדעית, אפשר למחוק. כל מחוק. נמחל. אוקיי. שיטה המדעית. השיטה זה מתודה, לא? יפה. בדיוק. כן. מתודה. מתודה, מדעית, נכון? מתודה רציונלית למשל, לפעמים אומרים.
לפעמים קוראים לה תבונה, נכון? תבונה, שכל, אוקיי? יודעים מה? פה יהיו המילים הרגילות, אוקיי? מילות חול, ואלה יהיו מילות לעז. מה? מה זה? חול? חולין? לא, זה לא... לעזית. יודעים את המושג הזה? מה? זה בין קודש לחול? כן. שפה גבוהה ושפה נמוכה. לא, קודש לחול, יום חול. לא במובן הדתי. בשפה, יום חול, בעברית. נכון? קודש שבת. אז מילות יום חולין, רגיל, כאילו. יפה, מילים שמשתמשים בהם לכאורה ביום יום, כן. למילים שהן אקדמאיות, אוקיי? אז תעשה, אין בעיה. נעשה ככה, יודעים מה? זו שיטה טובה. יותר טוב. ככה נעשה מפתח מונחים כזה, אוקיי? מפתח שמות. לא מבקשים מכם, אני הבנתי השנה, לעשות מפתח שמות. לא, מבקשים מאיתנו קודם ניסוח ראשי פרקים, ניסוח ראשי פרקים. ואז אחרי זה ניסוח של מבוא. שאלת מחקר. אין לנו שאלת מחקר, אנחנו לא עושים... אין שאלת מחקר. לא דורשים איך מכם. המבחן הולך להיות בנוי, אתם יודעים? אנחנו עושים את המבוא קודם, קודם כל אנחנו עושים את הניסוח ראשי פרקים, ואז עושים את המבוא, אבל אנחנו רוצים לדעת קודם מה אנחנו עושים. אם נעשה משהו שיעלה בשם שאלת מחקר, ראשי פרקים או גם תוכן ענייני? כן, בדיוק. גם וגם? כן, הוא רוצה שננסה, וזה אנחנו איתכם. ולא עשינו את זה, אנחנו... אוקיי, נסיים עם זה, אוקיי, נדבר עוד טיפה ואז נסיים את זה, בסדר? אוקיי, המתודה, השיטה המדעית אומרת ככה, היא גורסת שעל ידי שימוש בשכל הטהור, אוקיי? אתה לא משתמש באמצעים אונתולוגיים, נכון? במה שניתן לחוש, אתה משתמש רק ברציונל, רק בהיגיון, אוקיי? אוקיי. בסדר. הפילוסופיה, הרבה מהפילוסופיה המודרנית, כמו שאמרתי, זה משם הזהרתי, אוקיי? הפילוסופיה המודרנית, פילוסופים כמו שפינוזה שכתב את מאמר על תיקון השכל. תיקון השכל, זאת אומרת, על התפיסה, אוקיי? מבקר את התפיסה האונתולוגית הגשמית, בסדר? והוא רוצה לעלות, כמו שאמרת, נכון, אמרת לעלות משהו מעל הטבע, מי אמר לי? אמונה? משהו כזה, נכון? איפה שאני כבר ההתגיים. יפה. אנחנו רוצים לחזור להיגיון, נכון? כן. להפסיק להאמין בעולם הפיזי, נכון? בעולם הממשי, ולעבור לעולם התיאורטיקני, תיאורטי. לא רוחני, שכלתני, אוקיי? כן. העולם שבו... למה זה מרגיש הפוך על הפוך אבל? כאילו... ככה זה. כאילו מה שאתה רואה ומה שאתה זה יותר היגיון. אונתולוגיה זה מה שאתה רואה, מה שאתה שומע, מה שאתה מריח. אבל זה מבחינתי זה היגיון, זה הגיוני. מה? מה שאני רואה זה מה שאני שומע, ככה, לא? נכון, אבל כתיבה, שאתה כותב משהו, הפעולה עצמה היא פיזית, נכון? אתה חש. אתה חש את העט, אתה רואה את הטיו, נכון? זה כתיבה נעשית בצורה שהיא... נמרח על הדף, נכון? יצירה של האותיות, של המילים, של המשפטים, פסקאות. זו הפעולה שהיא מעל הטבע. זו הפעולה שהאדם מבצע אותה. כי מה? אני לא הבנתי. נכון? הפעולה הפיזית המכנית של כתיבה, אוקיי? הדבר היחיד שקיים בזה... הכתיבה הפיזית שהבן אדם עושה. שהבן אדם כותב. יש לנו 3 דברים שאנחנו חשים. שהוא רואה, נוגע. יש לנו את היד, נכון? גישוש. גישוש ויזואלי. יפה. אבל הפעולה המכנית הטכנית עצמה משתייכת לסוגה האונתולוגית, למה שיש. מה שאנחנו כותבים, התוכן, האופן שבו אנחנו כותבים,
טון הדיבור שלנו. עכשיו זה מאוד רלוונטי לכתיבה המדעית, לכתיבה האקדמית. טון הדיבור שלנו מכתיב את האופן שבו אנשים אחרים יקראו, אוקיי? ויתפסו ויעבירו ביקורת או ישפטו אותנו, אוקיי? השיטה המדעית שואפת להיות אבסולוטית. זאת אומרת שברגע שאנחנו ניגש לקרוא מאמר, אוקיי? דעה, או מאמר מדעי, בכתב עת או מגזין או עיתון או לא משנה מה, בסדר? שאנחנו לא נמצא שגיאות, אוקיי? שגיאות רציונליות, אוקיי? אתה יכול לתת דוגמה? סתם דוגמה אם עולה לך. דוגמה כרגע בשלום, אני לא יכול באמת לתת לך, אבל יש משפטים שמנסחים אותם למשל ששוללים אחד את השני. למשל, אני לא יודע שאני יודע. נכון? או שאני יודע שאני לא יודע. זו סתירה. נכון? כן. זו סתירה. כי אין דבר כזה, אני לא יודע. בדיוק. זה סתירה. אז אתה אומר שכאילו... כי אתה יודע שאתה יודע. זה כשל לוגי. זה נקרא כשל לוגי. בסדר? אבל אתה אומר שבכתיבה עצמה כאילו... כשל באופי החשיבה. כן, כן. אתה אומר שכאילו בכתיבה עצמה, האופן שבו אנחנו נכתוב את המאמר כאילו, אז הוא צריך להיות באופן כזה שכאילו לא ייכנס שם הדעה שלי. לא, לא, לא. אני לא אמרתי דבר כזה. אני לא אמרתי דבר כזה. אז מה? לא הבנתי אותך. אני אמרתי, לכתוב באופן הרמטי. מה זה הרמטי? אתה מדבר בשפה גבוהה. לאט לאט אמרתי, זה משעמם, אמרתי, בסדר. כך. הרמנויטיקה, סליחה, על הכללה עוד פעם. הרמנויטיקה. סליחה, מוכלת לי? לא, אני ברור שאני שלך, קודם כל תודה רבה לך, אני כותבת, באמת. אם אתה חושב, אני כן כותבת. לא, אני לא אמרתי שחס ושלום. מעניין אותי דווקא, אבל סתם, אתה יודע, חייב איזה פשטות במילים. אבל אני אמרתי שעה זה יהיה משעמם, אוקיי? זה יהיה קדחתני, אוקיי? שפה מליצית. שכלתני. שכלתני. יפה. שכלתני. יפה. ככה, הרמנויטיקה היא תורת הפרשנות, אוקיי? שזה הרמטית, נכון? לא, זה משהו אחר. אבל עכשיו אמרת, אז צריך... אני אסביר. אוקיי. תורת הפרשנות, אוקיי? מישהו שהוא חוקר מקצועי, אוקיי? מכיר את עולם המושגים, מכיר את עולם התוכן, בקיא, אוקיי, בנושא, בתחום הדעת, הוא מצפה שיהיה שימוש במונחים ומושגים מסוימים, אוקיי, במהלך הכתיבה. שהמחבר יביע את הדעה שלו, חשוב מאוד, דרך השפה של תחום המחקר, אוקיי? אז אם אנחנו כותבים מאמר בביולוגיה, ואנחנו כותבים את המילה, בוא נגיד, שותפות הדדית, בוא נגיד, או הפריה הדדית, לא נשתמש במילה הפריה הדדית, נשתמש במילה, מישהו יש מושג פה? במקום מה? תסביר. במקום המושג הפריה הדדית, נשתמש במושג אחר, שלקוח מתוך עולם הביולוגיה. אימוץ? לא יודעת, מה זה הפריה? סימביוזה. בדוק. איך עלית על זה שתדע את זה? אנחנו לא נדע את זה בחיים. אני רק נותן דוגמה, את לא צריכה לדעת מה זה סימביוזה. את לא צריכה לדעת מה זה סימביוזה. חשבתי שהפריה זה כאילו... נתתי דוגמה, אוקיי? חוקר או מרצה או מורה או פרופסור, לא משנה מה, בסדר? בדרך כלל אומרים חוקר, אוקיי? חוקר, בתחום, בסדר? אם הוא לוקח מאמר, עכשיו שתבינו, אתם מגישים מאמר אקדמי ברמה של תזה, אוקיי? מוחקים את השם של הכותב, של המחבר. הבוחן, אוקיי, החוקר, המרצה, מי שזה לא יהיה, או היא, הם לא יודעים מי כתב את החיבור. נכון, הוא אמר לנו, נכון. כן.
זה חשוב מאוד, נכון? אבל השאלה שלי... אבל זה חרב פיפיות. זאת אומרת, זה יכול לבוא בעוכריכם. למה? הכותב לא מכיר אתכם, הוא לא מכיר את עולם התוכן שלכם, הוא לא מכיר את עולם המושגים, הוא לא מכיר את צורות ההתבטאויות שלכם. בסדר? לכן אתם צריכים לדבר בשפה ההרמטית, השפה הפרשנית, אוקיי? שממנה ניתן לפרש את הכתוב. ולא אותנו כאילו. וכמובן, ולא אתכם, בדיוק. בדיוק, לא אותך, את התוכן שלך. את התוכן עצמו, כן. בדיוק. אתה יודע איך מבחן בכתיבה מדעית? איך זה עולה? מבחן בכתיבה מדעית. כן, זה זה לא העבודה. מבחן, זה פשוט להרגיש כבר עבודה. לא, אין לכם מבחן. זה העבודה, וזה לבוא להסביר איך... יש לכם עבודה, יש לכם עבודה להגשה. להגשת עבודה. שאנחנו עושים עכשיו? כן, זה. אז אין לכם ככה, מבחן. זה טוב. אז יש גם מבחן, בגלל זה אין מבחן. לא, אין מבחן. אנחנו צריכים לקבוע איתך דייט שבועי קבוע. דייט או שבועי. פעם בשבועיים. דייט שבועי? כן, אני לא יודע לגבי זה. אני אבוא ללמד אתכם, כן. סתם לא, זה מצחוק, אתה יודע. לא, אני יודע. ברור, אני בסדר. אוקיי, הרמטיקה זה אטום, אוקיי? הטיעון שלכם, הטענות שאתם מציגים, אוקיי? הן בלתי ניתנות לחדירה, אוקיי? מבחינה לוגית. אי אפשר להפריח, אוקיי? את הטענות שהצגתם במאמר. מה זה אומר שאתם צריכים לבוא עם עובדות מבוססות? לא רק עובדות מבוססות, אלא יש דרך טיעון. אני אסביר, אוקיי? יש אופן בו, שנייה, ישנה שיטה מאוד ספציפית, מאוד מסוימת, אוקיי? זאת אומרת, יש מושג שנקרא ללכת בין השיטים. זאת אומרת, ללכת במישרין ולא לסטות ימינה או שמאלה. בסדר? ככה. בואו נתחיל. עכשיו אנחנו באמת מתחילים, אוקיי? השלב הראשון של הכתיבה המדעית. עדיין מסריט? כן. יופי. שיעור הבא נעשה כתיבה אקדמית באנגלית, סתם. לא, אנחנו רוצים. צחק. השלב הראשון של הכתיבה המדעית. יכול להיות שאני רצינית מדי. הוא נקרא שלב הסיור מוחין. כן. מכירים את המושג הזה, לא? אבל זה לי לעשות כאילו... זאת אומרת, אין דבר כזה רעיון שהוא לשלוט. דבילי, או רעיון שהוא לא הגיוני, או רעיון שכבר חקרו אותו, נכון? אין דבר כזה. הכל מקובל, אוקיי? יש לנו... אני אגיד לכם, יש... כן. יש... אני לא מצייר ממש טוב. יש חצים, אוקיי? יורים חצים. יורים חצים, מה שפוגע, פוגע. בסדר? הבנתם את המטאפורה? כן. בשלב הראשוני. כן, כן. כן. זה למצוא את ה... יורים חצים באפלה, ככה זה נקרא. פשוט. אבל זה מה שקורה לנו עכשיו, בדיוק שם. יפה. אנחנו נדבר, אני אפרט קצת על אופן התהליך, בסדר? אז נחזור בהתחלה, אוקיי? נחזור להתחלה ונדבר על השלב הסיור המוחין, בסדר? שלב הבא. כן, זה סתם תופס פה. השלב הבא. מה זה סיור מוחין? טוב. אני אסביר. אני שואלת. בדקתי אם רואים, הם רואים טוב. יופי, מאוד. כן. תודה. סיור מהמילה שערה, נכון? ומוחין מהמילה... מוח. כן. שערה מוחית. בדיוק. הכל מהכל. שהכל אפשרי, אפשר לבחור כל דבר, כן. ומזה אפשר לבחור. רעיונות, אוקיי? מתחילים להריץ רעיונות, בסדר?
באופן רנדומלי, אוקיי? רנדומלי אקראי, אבל בתוך תחום הידע, תחום המחקר, אוקיי? מה השם שנתנו, אמרנו לתחום ידע או תחום מחקר? אנתרופולוגיה. לא, נישה. אנתרופולוגיה זה משהו אחר, נישה זה משהו אחר. אנולוטולוגיה. אנתולוגיה זה משהו אחר. רגע. משהו עם לוגיה שם. אבסטרומולוגיה. פקלוטה? פקולטה. דיספיספציה. זורקים יורד קצת כמו שם. לא, יפה, תמשיכו לראות. אגגדדה. כן, הטיפיקלציה. אפיציפיקציה. אפיסטימולוגיה? כן. כן. אמר דיספילינסה. הוא אמר אקדמיה משהו. דיספילינסה. לא. דיספיליציה. זה לא זה. דיסציפלינה. בסדר, זה שהתכוונת. מה אמרנו שזה? חיים, כתוב דיספילינה, כאילו הסברת מה זה לי דיסציפלינה? זה תחום ידע. תחום ידע או תחום מחקר? דיסציפליציה. כן, אני אכתוב את זה עוד פעם. אז תרשום, לפי פירוש הבסה או דיספיציצה? לא, דיספיליציה. דיסציפליציה. פילינציה. דיסציפלינה. ציפילינה. ציפילינה. תחום מחקר, נכון? דיסציפלינה. תחום דעת. כן. תחום דעת. בסדר? כן, קיבלנו. יופי. זה השלב השני כאילו? לא סיימנו עם השלב הראשון. אוקיי. סיום מוכן, אוקיי. אוקיי. באופן אקראי, אוקיי, רעיונות. מציפים רעיונות אחד אחרי השני, אוקיי? רעיונות כוללניים, אוקיי? לא פרטיקולריים, לא ייחודיים, אוקיי? סתם. לא נישות. כן, יותר גדול. רעיונות גדולים, אוקיי? מציפים רעיונות גדולים בתוך תחום המחקר, בתוך תחום הידע, אוקיי? לאט לאט מצמצמים, נכון? זה כמו מבחנה. בכימיה יש את המשפך, נכון? זורקים הכל לתוך המשפך, לאט לאט מצטמצם, מזדקק, אוקיי? לכדי רעיון אחד. בסדר? הרעיון הזה, אוקיי? זה הדבר הכי חשוב שצריך לדעת בכדי לכתוב מאמר, אוקיי? מאמר מידעי, אנליטי, שכלתני, אוקיי? ביקורתי. שהביקורת היא לעניין, אוקיי? אנחנו כן שמים ביקורת כאילו, מה אנחנו עושים? לא. זה לא בהכרח ביקורת שלנו. כן. זה לא ביקורת שלילית או חיובית בהכרח, אוקיי? זו ביקורת שמבקרת, אוקיי? סוקרת. בסדר? אוקיי, יופי. כן, השלב הבא. אני לא יודע מה ביקשו מכם לעשות קודם, אבל כעיקרון. השלב הבא הוא השלב הקריטי. יש כאלו ששמים אותו בתחילת העבודה או בסוף הכתיבה, אוקיי? ומישהו יכול לנחש מהו? ביבליוגרפיה? לא. מאוד חשוב, אבל לא בשלב הזה. די אישית. לא. אין דעה אישית, יש מסקנה. אולי סקירה. יש מסקנה. איזו סקירה? סקירה של התחום, לא יודע. מה יש ומה אין, מה אסור ומה לא אסור. אני אגיד לך, זה סקירה ביבליוגרפית מה שאתה מתכוון. זה לא בשלב הזה. בסדר? זה לפני? זה לפני? יש שני מתודות, אוקיי. שתי שיטות. ככה. יש שיטה שהיא גורסת אומרת, אוקיי? שמתחילים לכתוב את התוכן העניינים, נכון? תוכן העניינים וראשי הפרקים. בסדר? יש שיטה אחת כזאת. יש את זה בספרים. יש את זה בספרים. כן, כן. כן, תוכן העניינים, אוקיי. כעיקרון, כאילו זה לא קריטי לתת שם לעבודה, אוקיי? למאמר, כותרת. זה יכול לדחות את זה, אפשר לדחות את זה עד הסוף, אוקיי? אבל, מה שכן צריך. מה שפרקים. המתודה השנייה, השיטה השנייה, אוקיי?
זה, שיכול לנחש? תקציר? לא, לא תקציר. מבוא. לא כותבים תקציר. תת מבוא נושאים, כותבים, מה? תת נושאים, לא? מה? לא, לא. הדבר הכי קריטי לעבודה, ואני אגיד לכם למה. שאלת המחקר. וואו. מה אנחנו חוקרים? יפה. יותר מזה, מה אתם חוקרים אנחנו יודעים. איזה שאלה בתוך המחקר אתם שואלים. אתם מציגים שאלה תיאורטית, אוקיי? מעלים השערה תיאורטית, אוקיי? אתם מציגים טיעון, אוקיי? השערה. אתם צריכים להוכיח אותו, אוקיי? גם להוכיח בשלילה אולי. מדף הפתיחה עד דף הסיכום, אוקיי? מה שבעיניים צריך להוכיח את הטיעון שלכם. להוכיח את ההשערה שהצגתם. בסדר? אבל זה כן דעה בסוף, אני לא מבין. זה לא דעה. זה לא דעה אישית. בסדר? עכשיו, אני אגיד לכם, זה מאוד קשה לכתוב דעה שהיא אישית באמת בתוך מאמר. מאוד קשה. למה? למה? אתם חושבים? כי זה מציף רגשות גם תוך כדי. תחשבו כמה זה קשה שאתם נכנסים לוויכוח למשל על דת או משהו עם בן אדם. זה לא חייב להיות על דת, אוקיי? ויכוח, לא, עזבו פוליטיקה. וויכוח, לא יודע, סתם כאילו. תחשבו כמה זה קשה לשכנע את הצד האחר בצדקת דרכך. צודק. ולעשות את זה בפורמט של כתיבה, וכתיבה ארוכה וממושכת. בהכרח אנחנו נעשה טעויות לוגיות במהלך הכתיבה הזו. אין ברירה. אין מה לעשות. בגלל זה חשוב מאוד. בגלל זה נורא קשה לכתוב. אוקיי? לכתוב מילים, לכתוב דפים, לכתוב... אפשר לזהות, אבל לפעמים, סתם נגיד עכשיו אני קורא מאמר, אני כקורא יכול לזהות שיש פה, שהוכניסים לפה את הדעה שלו? אני אגיד לך. כאילו, הם בדוק הכניסו בסוף. אם אתה כותב מקצועי, או אתה כותב מקצועי, זה לא יהיה כל כך ברור. נכון. זה לא יהיה כל כך ברור. אבל בסוף אני אומר, הם כן מכניסים את זה. כמו שאמרתי, הרמנויטיקה, אתה צריך ללמוד לקרוא בין השורות. כן, בדיוק, נכון. זה דבר מאוד קשה, אוקיי? מאוד מסובך. אוקיי? אתה צריך להבין את תחום המחקר, תחום הדת, ממש לפוריו. לפוריו זאת אומרת על כל תכולתו. שאין פה שטיפת מוח. בדיוק. יודע מה? כך, אין פה שטיפת מוח. אוקיי, השלב הבא. יש לנו את שאלת המחקר. סופר חשוב, באמת, כאילו, אתם לא כותבים. לא, התכוונתי כותבים בנייר. אני לא כותבת הכל, לא מוציאים. לא, אז עם מרקר אדום, צבעים זוהרים, לא משנה מה. שאלת המחקר, הדבר הכי חשוב, בסדר? למה אנחנו לא בלי שאלת המחקר אין שום דבר. אבל סתם נגיד עכשיו, גם אם אני מתחיל עם שאלת מחקר, זה כאילו, זה יותר קל לי לעשות את הסיום. אתה לא מתחיל עם השאלת מחקר. אני יודע שאני לא מתחיל, אני שואל... אני אומר, זו שיטה אחת. אני אומר, למה אני לא מתחיל עם שאלת מחקר? זו שיטה אחת. יש אנשים שהם סופר מקצועיים, הם לא כותבים את שאלת המחקר בסוף. הם מסוגלים לבנות בצורה לוגית, אוקיי? אסתטי, אוקיי? הם מבינים מה זה אומר. כן. אסתטי מאוד מסודר, מאורגן, אוקיי? השטנץ, התבנית היא ידועה לכולם. כולם יודעים בדיוק איך לכתוב מאמר אקדמי, אוקיי? מבחינת התבנית שלו, אוקיי? מבחינת הסדר, מבחינת הארגון, אוקיי? גם מבחינת הנראות,
נכון? נכון. בסדר? יש אנשים שהם כל כך מקצועיים, אוקיי? הם מסוגלים לכתוב את כל המאמר, ורק אז את השאלה. להעלות שאלת מחקר. אבל אם אתה רואה את המאמר, אבל אם אתה רואה את המאמר, אתה כבר יכול להבין פחות או יותר מה השאלה. אני אגיד לך מה, כן. אם אתה קורא, למשל, יש פרקים נבחרים. אני אגיד לך, יש פרקים שהם מדגישים דברים מסוימים, אבל שימו לב. הסוגיה, אוקיי, אסור לפתוח אותה. את הנישה אסור לפתוח אותה, אוקיי? אסור להסביר, לפרט, לנמק יותר מדי. למה? עדיין צריך להשתמש בשפה כוללנית, אוקיי? אסביר לכם למה. בגלל שאתם משאירים לכם מרווח לנשימה. זאת אומרת, יש את הספק הקטן הזה, אוקיי? ואתם בעצם מוחקים את הספק הזה, אוקיי? אם אתם מפרטים יותר מדי, מסבירים, מנמקים יותר מדי, טעויות לוגיות עלולות לצוף. מבינים? לא בגללכם, בגלל כמות הכתיבה. אתם מבינים? יכול להיות שאתם תתפסו את עצמכם נכנסים למעגלים כאלה שחוזרים על עצמם, לופים כאלה. זה לא טוב. אתה צריך להתעסק בסוגיה לגופה. פרק מסוים שמדבר, תזרקו סתם. חשבנו לעשות על אלימות נגיד. אלימות ב... מה אמרנו? חשבנו איכות הסביבה, חשבנו לא, כאילו אחרי זה... השפעות על בני נוער. אלימות רצח? לא, אלימות כן, בקרב... כמה אלימות בחרנו? במשפחה? כן. אלימות מינית, לא? אלימות. אוקיי, אלימות. אלימות? אבל גם בחרנו איכות הסביבה. איכות הסביבה. אלימות באיכות הסביבה? לא. לא. בחרנו הרבה נושאים. כן, יש אלימות, בטח שזורקים זבל מעשה אלים, נכון? מאוד אלים. מעשה לא חברתי, לא אכפת לי. אני אצליח לגמרי. נכון? זה משעמם אבל. אתה לא בן אדם מוסרי. שאתה זורק משהו על הרצפה, שמישהו מבוגר אמור להרים. טוב, נו, זה הנושא. לא, אבל זה לא הנושא. לא, ואז הוא שינה לנו את זה למשהו. אנחנו שינינו. הוא לא שינה. אנחנו בחרנו איכות הסביבה, ואז ראינו שאין לנו יותר מדי מחקרים על זה, אז אמרנו שנעשה. איכות הסביבה אין יותר מדי מחקרים? יש. לא מצליחים להוריד. כן, לא מצליחים לראות את המאמר עצמו פיזית. אולי אתם משתמשים. לא יודעים מאיפה להתחיל. לא יודעים, כן. צריכים להשתמש בפורמטים אחרים. יש מאגרי ידע שהם לא נגישים. וגם לא יודעים איך להתחיל. מה? אנחנו לא יודעים בכלל איך להתחיל. אנחנו מתחילים. אני בהתחלה חשבתי בכלל עושים העתק הדבק. באמת, העתק הדבק ממאמרים. אבל אם אתה עושה העתק הדבק, לפחות תצוטט. לפחות תשאיר הערות שוליים. לקחתי את הקטע הזה מהחוקר הזה. יש דרך גם לצטט הכל, כאילו. כמובן זה לא יהיה מאמר שלך, אתה לא יכול להדביק את השם שלך, לעשות העתק הדבק על השם שלך, למאמר של הבן אדם השני, אבל לא חשוב. בסדר? זה בטוח אתה לא יכול לעשות, נכון? נכון. אוקיי, יופי. יש לזה עוד מילה, כמו שאמרתי, משעמם, ענייני, ספרותי, היסטורי, כן, בסדר, כל הדברים. יש עוד מילה באקדמיה. עכשיו, זה דבר מאוד, מה שאתה אומר, זה טוב שהעלית את זה. כי אני אגיד לך מה, באוניברסיטה יש ועדת אתיקה. טיפלתי כבר כחור. לא רואים אותך. הלו. לא, זה לא פרק. או שתיכנסו, מה שאתם רוצים. תודה. כן. באוניברסיטה יש מה שנקרא ועדת אתיקה. אתיקה בוחנת. את האמינות של כתיבת מאמר. וזה נקרא? מחקרים. וזה נקרא טהרת הבחינות. נכון. טהרת הבחינות.
לשמור על הסטנדרטים, נכון? הגבוהים של המוסד, אוקיי? יש מה שנקרא פלגיאט. פלגיאט זה מישהו שלוקח עבודה, אני אסביר, מישהו שלוקח עבודה שבן אדם אחר עשה, כתב, ומציג אותה כאילו הייתה שלו. זה גזל. זה גזל יפה. כן, זה גזל. יפה מאוד, אהבתי. יוצרים, איך קוראים לזה? יוצרים. מה? כן. כן. זה נקרא קניין חומרי. חומרי. כן, רוחני. זה לא קניין חומרי, זה לא אוטו דירה. נכון. כסף, נכון? לבע. מה? נכון. גנב, כאילו. אתה תלמד אותנו אנגלית? קניין רוחני. שיעור הבא. אוקיי, רק נסיים עם התבנית, ואז נסיים, ואז נעשה הפסקה, ואז נמשיך. אבל אנחנו הולכות בשביל. אוקיי? אין בעיה. תלכי, מה? אני מחזיק אותך, מה? יש לי דיבור באנגלית. אוקיי. אני לא ידעתי, כאילו הייתי באמת מזדקת דיבור שבא, אני לא יכולה להזיז אותו. מה? לא, מצאתי תשב איתי, מי שפה באמת ואני אשב איתם על זה. אתה מבין? כן, אז הכל בוא מוקלט. סעור, נתקן את הנושא. הכל מוקלט, זה בסדר. אני היום מובטל, אין כלום. אנחנו נפגש גם שבוע. אין כלום, באמת, כן, היום, כאילו אין כלום. אני איתך. הכל בסדר, יופי. בוא נמשיך. אחרי שאלת המחקר, מה אנחנו עושים? טוב. אוקיי. אחרי ששאלת את שאלת המחקר, אני הייתי, איפה זה? בזום? אוקיי. אני הייתי מנסח את שאלת המחקר ראשון. גיא, היה לי ממש כיף איתך. יופי, יהיה לנו כיף גם שבוע הבא. הכיף לא נגמר. זה לא נגמר, זה נגמר. מתי קראנו שבוע הבא? שבוע הבא איזה יום אתם רוצים? ראשון? איזה יום הכי נוח לכם? לא, רביעי אחרי אנגלית, אחרי קולט. ראשון? יופי. לא ראשון על הבוקר. מתי אתה יכול? מה? מתי אתה יכול? בעיקרון חוזרים נסגר על עצמנו ואז... אפשר אחרי קולט. בשבוע הבא חוזרים ללימודים. אז אתה יכול יום רביעי הבא בשעה 4? יום רביעי הבא בשעה 4, יום רביעי הבא? לא, שבוע הבא או הבא? מחר זה רגיל, אז שבוע הבא. כן. אז אתה יכול בשעה 4? אז רחל תדבר איתך. תשלחו לי תזכור. רחל. רק נסיים עם זה, בסדר? אז את הולכת... אני הולכת להתקשר, היה לי ממש מקסים, ניפגש עוד פעם. אנחנו ניפגש בעזרת. לא מתאר. ביי לזום אבל. לא, מה? יורד בעריכה. באופן אישי, הייתי מתחיל עם... השיטה שמתאימה לי, המתודה שמתאימה לי באופן אישי, אני הייתי בוחר בדרך של כתיבת שאלת המחקר. קודם, נכון? קודם לכתיבת המאמר. הדבר הבא, כמו שאתם אומרים, אנחנו לא מוצאים מקורות, אנחנו לא יכולים להוריד את המקורות שאנחנו רוצים כשאנחנו מוצאים אותם, נכון? וזה בעיה, נתקלים בבעיה, לא יודעים על שאלת המחקר. מתודה שלישית, שיטה שלישית, אוקיי? מה עושים? מתחילים עם הסקירה הביבליוגרפית, אוקיי? מתחילים עם הסקירה הביבליוגרפית. ואתה יכול להתחיל את הסקירה הביבליוגרפית? מה? אתה לא יכול לעשות סקירה? עוד לפני, מה זה אומר בעצם? זה כל האנשים שלקחתי מהם את המחקרים, לא? כל המקורות. אבל אין לי עדיין מקורות. אם אתה לקחת מקורות מהוויקיפדיה, מהיוטיוב, מהטוויטר, פייסבוק. עיתון, הכל, אבל אין לי עדיין את המקורות. לא, היא באה להגיד שעוד לא כתבנו, אז מאיפה ניקח? יפה. נכון? אני אסביר. זה שיטה. אנחנו לא יודעים מה שאלת המחקר שלנו עדיין, אבל אנחנו יודעים מה תחום הדעת לפחות, אנחנו יודעים מהי הנישה, נכון? אנחנו יודעים איזו תת קטגוריה, איזו סוגיה בתוך תחום הדעת אנחנו רוצים לחקור ולשים דגש, נכון? בסדר? אוקיי. אז אנחנו נתחיל בסקירה. אנחנו נתחיל לחפש
במקורות, אוקיי? מקורות שאתם מכירים לחפש מבחינת הגוגל סקולר הזה? גוגל סקולר מתמקד בספרים יותר. אז יש למשל מה שנקרא JSTOR, זה גם מאגר מקוון אונליין. אבל הוא אמין? הוא אמין מאוד. נשבע שלו, לא ידעתי בו. אל תדאגי. לא, ידעתי בו, אבל לא שמרתי אותו. באמת? בסדר. רואים את החלק הזה? כן, רואים. יופי. זה סתם טכני, יכול להיות שזה לא יקרה. אני אכניס את זה רק בשביל להכניס. מה שנקרא JSTOR. אוקיי? store מהמילה storage. storage זה אחסון. store זה אחסון? לא, זה קיצור של המילה storage. storage. שזה אומר אחסון. בסדר? זה לא חשוב. אוקיי? JSTOR, נראה לי זה .com אם אני לא טועה. נמצא אותו פה. בסדר? אבל אתם תמצאו בקלות. אוקיי? אז רגע, מה הנושא? איכות הסביבה שלנו? לא, חכי. עדיין לא הגדרנו את הנושא שלנו. אוקיי. נכון? עדיין לא. המאגר השני, המקור השני, מאוד מאוד פופולרי, מאוד ידוע ואמין. עכשיו, הוא פחות אמין מה-JSTOR, בגלל שכל העולם ואשתו יכולים לעלות מאמרים לאקדמיה, בניגוד ל-JSTOR, שהוא צריך גישה מיוחדת מהאוניברסיטה. בסדר? זה בעברית? אתה צריך גישה מאוניברסיטה מוכרת. אוקיי? ב-JSTOR, בניגוד לאקדמיה. אוקיי? אז זה קצת פחות מהימן, כמו שאומרים. academia.edu.com. אוקיי? גם אני העליתי מאמרים לאקדמיה. באיזה נושא? נושאים של כל מיני, אני עוסק בכל מיני, ספרות אנגלית בעיקר. כותב על ספרות ותרבות. אנגלית אנחנו לא... לא, הכל בסדר. יש גוגל טרנסלייט גם, לא? בעצם, ברכה להביא לנו בתרגום באהבה. בסדר, אני אתרגם במיוחד בשביל. אוקיי. סקירה ביבליוגרפית, נכון? אנחנו מכינים את המקורות שלנו, אנחנו בוחרים מקורות, אוקיי? סקירה ביבליוגרפית זה עושים אותה באופן מאוד... זה כמעט בשילוב של הסיור המוחין, אוקיי? עושים אותם במקביל, אוקיי? מחפשים בגוגל, אוקיי? או שהולכים לספרייה. אתם יודעים שיש ספריות שהן ייעודיות. הן מיועדות לתחום מחקר מסוים. באמת? נכון? יש, כן. יש ספרייה לפסיכולוגיה. ספרייה, יש ספרייה אפילו ספריית חינוך, אפילו ספרייה לצרפתית, אפילו ספרייה לצרפתית, ערבית אפילו. איפה? אוקיי? זה לא רילת? יש הרבה ספריות. יש. וואו. כל פיפס יש ספריות. כן. בכל תחום מחקר, תחום ידע, יש ספרייה ייעודית, היעד, נכון? כן, יעד. אז, לחלופין, אתם יכולים או להיעזר בגוגל, ויקיפדיה, נכון, או יוטיוב, או... עוד מעט. תודה רבה לך שאת מציעה. אבל אני אקח, אל תדאגי. אני לא מתבייש. אוקיי. אז יש לנו כל הספריות. זה חשוב שברגע שאתם תבחרו למשל בסוגיה בביולוגיה, נכון, או סוגיה סוציולוגית, או אנתרופולוגית, נכון שאמרנו שזה חקר האדם. למשל, אלימות נופלת תחת סוציולוגיה, נכון? ויכולה להיות גם תחת האנתרופולוגיה, נכון? חקר האדם. חקר החברה, נכון? אלימות בחברה, או לחלופין, אנתרופולוגיה, אלימות בין בני אדם. עכשיו, זה ההבדל המאוד דק בין כתיבה עיונית, אוקיי? יש מה שנקרא כתיבה... יש מה שנקרא כתיבה איכותית וכתיבה
לא איכותית. כמותית. כמותית. מכירים את ההבחנה הזאת? כמותי זה מספרים, ואיכותי זה נכון, שמי. מספרים, דיאגרמות, נכון, סקרים, כל הטבלאות האלה, סטטיסטיקה. כל מה שיש בו בעיקר מספרים. סטטיסטיקה, נתונים, אחוזונים, נכון, הסתברויות, כל הדברים האלה, נכון? ושם, ואיכותי זה יותר שמי, יותר... יש חתך אוכלוסייה, יש סקרים, נכון? יש שאלונים שאתה מכין לנסח שאלון, נכון? שאנשים רוצים לענות עליו, נכון? ומוכנים לענות עליו באופן אמיתי, נכון? הם לא כותבים שטויות בסקרים. זה מצריך הרבה מחשבה, הרבה פסיכולוגיה למשל. זה מחקר מאוד קשה לכתוב. מחקר שהוא כמותני, לעומת איכותני. איכותני הוא יותר מבוסס על המאמר, הדעה האישית של האדם, נכון? הוא לא כבול, נכון, למספרים. אתה יכול לדבר בכוללניות, נכון? אתה לא חייב להתמקד במספרים מסוימים, בשנתונים, כל הדברים האלה, נכון? אתה יכול, יש לך מרחב תמרון, אוקיי? אתה שומר על עצמך הרבה יותר, כי אתה כותב מחקר שהוא איכותני מאשר כמותי. אוקיי? כי זה הרבה יותר קל למצוא שגיאה במחקר כמותי, נכון? תוך שנייה אתה יכול למצוא שיש שגיאה. נכון? שגיאה, כן, שגיאה. במחקר איכותני זה קצת יותר מסובך, אוקיי? יפה. אז יש לנו סקירה ביבליוגרפית. שלב הבא, אחרי שכתבנו את תוכן העניינים, אוקיי? או שאנחנו מתחילים לכתוב את תוכן העניינים וראשי הפרקים, נכון? עכשיו, יש כאלו סליחה, נחזור עוד מחדש, אוקיי? ככה. עמוד השער, יש כאלו שיגידו שעמוד השער צריך לכתוב אותו, לנסח אותו. בסוף העבודה, בסוף הכתיבה, יש כאלו שיגידו בהתחלה. עכשיו, אני חושב שזה איפשהו באמצע, אוקיי? כי, אני אגיד לך למה, אין לך את שאלת המחקר, אין לך את הכותרת, ובעמוד השער אתה צריך את שני הדברים האלה, אוקיי? עמוד השער, אני אסביר במה הוא מורכב. מה, זה שלום. להביא? מה השאלה? וואי, שכחתי. לא נורא. שכחתי. זה יעלה. מצטער. על העמוד. איזה עמוד? עמוד השער. עמוד השער, כאילו... כאילו מה, אני לא הבנתי מה זה, זה הפתיח כאילו? כן, זה הדף. הדף הזה של... מה הבעיה איתו? כן, למה לא בהתחלה? מה הבעיה? כי אנחנו עדיין אין יודעים לך כותרת, אין לך את שאלת המחקר. אבל את העמוד הזה אני מוסיף בסוף, לא? אחרי שאני מסיים את הכל. תקשיב, כעיקרון אתה יכול לנסח אותו, לכתוב אותו, להשאיר את הכותרת ריקה. אוקיי. כי אתה יכול לעשות את זה. נכון, יכול. ואז בסוף, לחזור, להוסיף את זה, לעשות את הדבקסט. להוסיף את הכותרת, אוקיי? אז עמוד השער, מה יש פה, אתם יודעים? אתה נושא, כותרת כאילו נושא. תוכן עניינים. לא, ראשי פרקים. עמוד שער, הכותרת. כותרת ו... כותרת. הוא צודק? כותרת של המאמר. תאריך. מגישים. שנייה. כותבים. נכון? כותבים. שנייה. לפי הסדר, אני אגיד לך. איך עושים לפי הסדר, אוקיי? צריך למתן אותה מדי פעם. תתחילים עם הכותרת, ואז, מה הגיוני שיהיה אחרי הכותרת? כותרת. את השאלה! זה אותו דבר. לא, כותרת, תת כותרת זה השאלת המחקר. כל זה נופל תחת כותרת, בסדר? כותרת עד כותרת שאלת מחקר זה הכל כותרת. לא, זה עמוד השער. רושמים בדרך כלל כותרת. מי מגיש את זה? יפה. כותבים. הכותבים. נכון? כותרת, מי כתב, נכון? בתאריך.
שנייה, לא רואים את זה. אתה כותב את כל זה? כן. כותב, א' כל זה מסריט? כן. אל תדאג, אנחנו פה. אתה כבר על שעה ו-20. שעה ו-18 דקות. יפה. רגע, אבל למי אתה מעביר את זה אחר כך? כן, למי אתה מצלם? לנו. אני מעלה את זה ביוטיוב. אתה מסתכל את זה אני אשלח לכם את הקישור. בוא נראה, אבל יש לך כבר סרטונים שם? כל מי שרוצה לבקש ממני כתיבה אקדמית וזה. לא, חכם שלך. רגע, אבל יש לך כבר אבל סרטונים שם? בתשלום תעשה את זה, אל תהיה פראייר. לא, לא עושה את השלום. גיא, יש לך כבר סרטונים שם? יש לך כבר סרטונים שם? מה אכפת לך? אנחנו לומדים כתיבה אקדמית. כן, כן, כותבים. יש סרטונים מעניינים, אני עורך סרטוני וידאו מאוד מעניינים. למשל אנחנו נצפה. כל מיני נושאים. יש באנגלית, אבל זה לא... בעברית יש איזה אחד או שניים. זה לא משנה. טוב, כותרת, כותבים, גם תאריך. מה, לא? כן. מחברים, שנייה. מחברים מכתב. אוקיי. שם מרצה. למה? מה אכפת? מה זאת אומרת? אכפת. מה זאת אומרת? שם המרצה, שידעו מי לימד אותך. שם מרצה. מי לימד אותך על זה? לא, כי ככה באקדמיה מגישים. אוקיי, סבבה. לא ידעתי. אני מסביר. שם מרצה. כן. שם המדריך בדרך, מנחה או מדריך. אוקיי. לפעמים מוסיפים מספר קורס, אוקיי? מספר המקד של הקורס, אוקיי? כמו שמופיע במערכת. עכשיו, זה לא קריטי לדעת כמובן, מספר קורס, בסדר? זה לא קריטי. תאריך. כן, שנה, אוקיי? שנה, יש כאלו ששמים תאריך, בסדר? שממש אכפת להם מהעבודה ורוצים שנדע, אוקיי, בסדר? אז הם מוסיפים את התאריך המלא, אוקיי? אחרי תאריך, ובדרך כלל כותבים השנה העברית, בסדר? בסוף הדף. לא באמת. בסדר. אני לא יודע מה יש לי היום, זה לא בסדר. אם צריך לספר משהו, תאמר. כן, עוד שנייה אנחנו נעשה הפסקה. באמת, הרבה זמן למדנו, נכון? כן. למדנו. הרבה זמן למדנו. למדנו. למדנו, חשבתי, למדנו, רק אתה אומר. כן. לא, למדנו ביחד. והתאריך העברי, אוקיי? אוקיי. בסדר? כמובן, תאריך עברי, כי זה לא קריטי. בדרך כלל שמים שנה, יש כאלו ששמים גם את השנה הלועזית, גם את השנה העברית, בסדר? אוקיי. זה עמוד השער. הבא בתור. יש כאלו שכותבים את ההקדמה בהתחלה. נכון. אוקיי? חשוב מאוד. ההקדמה היא לא המבוא, בסדר? ההקדמה זה כמו שאמרת, זה התקציר של המאמר, בסדר? אבל אם אני עושה עכשיו בוחרת נושא מסוים, כן. ואני... הוא אמר לנו לקחת 3 מאמרים, אוקיי? אוקיי. 103 מאמרים, אני עושה מזה הקדמה. הוא אמר לכתוב מאמר השוואתי. אתה כאילו מדבר הכל זה כאילו אתה מדבר כללי, נכון? שנייה, הוא אמר לכתוב מחקר השוואתי, שמשווה בין המאמרים. לא אמר לנו. אוקיי, אז מה הוא אמר? פשוט לעשות שימוש בשלושת המאמרים האלה. כן. כן, למה משלושה באדם, כאילו כמה שיותר, אבל... שנייה, אבל באיזה נושא? הנושא זה, אנחנו עוד לא בחרנו. הוא אמר לכם רק עוד לא בחרנו, לבחור. אבל שאמרנו לו את הכיוון, הוא הביא לנו איזה שיטה. הוא אמר, לא משנה מה, 3 מאמרים לבחור. נכון? כן. איזה שיטה הוא נתן? כן, אין לך. סבבה. הוא אמר לעשות שימוש לפחות ב3 מאמרים. לפחות, כן, מינימום. כן, אז זה השלב של הסקירה הביבליוגרפית. נכון? כי אנחנו סוקרים מקורות. יפה. מה רצית להראות לי?
לא, אני לא שם תוך כדי במשהו. בסדר, לא. אז ההקדמה מכילה, אוקיי? היא, עוד פעם, אני אשתמש במושג, שמעתם על המושג בזעיר אנפין? תנחש. אוקיי. זה כאילו, בזעיר אנפין זה כאילו בקטנה. אוקיי? זה המאמר שלכם, אבל בקצרה. בסדר? אוקיי. זעיר אנפין, אני אכתוב את זה פה. אוקיי? אני אוהב לעשות את זה לתלמידים שלי, אבל ממש שונאים את זה שאני מדבר בשפה גבוהה, כזאת, מליצית. חייבים את זה, חייבים את השפה הגבוהה הם חייבים לדעת, עובדה. אז אמרנו שזעיר אנפין זה בקטנה. כן. זעיר זה קטן. זה בדיוק. זעיר זה ממש קטן. כן. יופי. ההקדמה, נכון, מכילה, ומכילה את כל התוכן של המאמר בקצרה, ממש בקצרה. ההקדמה צריכה להיות לא לעלות על 4 משפטים, בסדר? על 4 משפטים. 4 או עד 6 משפטים מקסימום. סליחה, לא משפטים, שורות. לא משפטים. כן. עד 6 שורות מקסימום. 4 עד 6 שורות. כן. מקס. כן. הסיכום צריך להיות 8... לא, הסיכום עדיין לא הגענו, אנחנו סליחה, לא הסיכום, סליחה. טעיתי, המבוא. אז אם ההקדמה שזה לא מבוא, מה זה המבוא? המבוא זה משהו אחר. המבוא זה של כל נושא. אני אסביר. ההקדמה מציגה, אוקיי? מציגה את המאמר. המבוא, אוקיי? מציגה את הטענה של המאמר. ולא רק את הטענה, היא מציגה את כל דרך החשיבה, המהלך החשיבה, בזמן כתיבת העבודה. בסדר? זאת אומרת, איך אתה כותב? אתה מתחיל. אני בחרתי לכתוב מאמר בסוגיה X או Y, נכון? אוקיי? עשיתי שימוש באמצעים מחקריים של סקירה ספרותית, אוקיי? ניסוח שאלונים, אם זה מחקר כמותני, נכון? כמותי, ניסוח שאלונים למשל, וחילקתי ל-20 אנשים, אוקיי? למשל, בסדר? אתה מפרט את האופן שבו כתבת את העבודה. זה המבוא. בסדר? לא, אני... יופי. ושמה זה המקום היחיד שבו אתה יכול להביע דעה, אוקיי? שהיא לא 100% אובייקטיבית. נכון, אבל במבוא, כאילו, אני לא יודע אם זה, כאילו, רצוי שלא נפרט יותר מדי? כן. כן. אז איך אפשר? אתה לא מפרט פסקאות, אוקיי? עד 6 פסקאות. במבוא. פסקה יכולה להיות בין 3 שורות ל6 שורות. אוקיי? טוב. אז זה 6 שורות, זה 6 פסקאות, 36 שורות. אוקיי. בסדר? המבוא הוא בדרך כלל עמוד שלם, בסדר? כן, הוא הרבה פסקאות פשוט. כן. יש לנו את ההקדמה, אוקיי? דיברנו על המבוא. נכון. בוא נמחק את זה. אוקיי. זה מעצבן זה. אז אחרי הקדמה מגיע המבוא? בדיוק. ההקדמה היא לא יותר מ6 שורות. ההקדמה עד 4 עד 6 שורות היא מציגה את המאמר. כן. והיא בקטנה, במבוא היא מציגה את הטענה של המאמר. מציגה את הטענה. ואת הדרך כתיבת המאמר. ואופן כתיבה, נכון? דרך זה אופן. ודרך המחקר. אופן כתיבה ודרך המחקר, אוקיי? אתה צריך לטעון למה בכלל יש צורך בכתיבת המאמר שלך. דבר מאוד חשוב, מאוד קריטי, אוקיי? צריך לטעון למה המאמר שלך הוא רלוונטי, בסדר? הוא רלוונטי, כאילו, יכול להיות פה, אני יכול לציין, אני בא לחדש משהו נגיד. נכון, בדיוק. או כאילו אני בא לחדש בנישה שבחרתי לכתוב עליה. כן. בדיוק. זה יכול להיות חידוש, זה יכול להיות להפריך משהו שאולי... יפה. נכון? להפריך או לאושש, נכון?
יופי. בדיוק. לא, אני לא חושב שאנחנו חלשים בתיאוריות. אני לא אמרתי שאתם חלשים לא, סתם שתיקח את זה כתמונה, פשוט לא בפרקטיקה, אנחנו חייבים כבר להתחיל לפעול. אתה יודע שהרבה מתקדמים, רק אנחנו מאחורה? וואלה. באמת, זה כאילו איבדנו תקווה טיפה. אני לא למדתי לכם לפני, לא? מה? אני לא העברתי לכם טוב. לא, אנחנו לא מכירים לפני. זהו. כן. לא, אפילו לא שלום שלום. אז זה לא אשמתי. לא. מעכשיו זה יהיה אשמתך. ועכשיו זה, בוא נראה. זה גם המרצה חולק את האשמה איתי, לא? אבל לא, אני לא הולך נגיד, זה מה שהומליץ לנו. סתם שתראה כאילו מה... שהבאנו לו את הדוגמאות, נגיד אלימות וכאלה, אז הוא אמר, הדרך המבנה הזה זה מומלץ כאילו. אוקיי, בוא נראה. כי הכי קלה. אני לא יודע, יכול להיות... רגע, אנחנו רוצים לדבר על היקף התודעה, ממדיה, נכון? על פי סדר לוגי. עכשיו, יש להסביר. על פי סדר לוגי של מה? נכון? נכון. על פי, נכון, אתם מכירים את המושג הזה, אדוות על המים? אדוות, כן, שיש עיגולים כאלה, לא? כן, גלים קטנים, בדיוק ככה. התופעה היא האבן שנזרקת במרכז, נכון? אוקיי. והאדוות הקטנות, כן, האדוות הקטנות הן... העיגולים האלה. יפה. לפי הסדר הלוגי הזה, נכון? מההשפעה הכי מרכזית של התופעה, נכון? עד להשפעה הכי קטנה, הכי מזערית, נכון? ככה זה, לפי הסדר הלוגי. מהחשוב סליחה, כן. אני הלכתי תגבור, אני יוצאת עכשיו. מהחשוב למשני, אוקיי? לפחות חשוב כאילו? כן, משני זה... לא. יש ראשוני הכי חשוב, אוקיי? המשני הוא השני הכי פחות חשוב. אוקיי? הוא השני... רחל! מה? טוב, אני מתעסקת בטלפון. מה, רחל, תודה למתגבר. רוצים עוד שוקולד? לא. רוצים עוד שוקולד? לא אכלתי את הפיסה הראשונה שנתתי. תביא, אני יודעת שאני אביא. ביי. שמור למחר. אנחנו לא יכולים ללכת בדרך שלו, שתדע, סתם... לא, הוא המליץ. או שתמליץ. לא, אני לא אומר שאתם לא צריכים ללכת בדרך שלו, יש דברים שהם חשובים גם. אוקיי, אני אסביר. זה דגם של ניתוח תופעה, אוקיי? הצגת התופעה, אוקיי? עכשיו, יש בעיה פה. כי הצגת תופעה ולהגיד כאילו, האלימות ההולכת וגואה, נכון? זה לא מספיק טוב, זה עדיין בשלב של הסיור מוחין, נכון? אומרים, כן, האלימות הולכת וגואה, סתם. או הזיהום הסביבתי הולך ומחמיר מדי יום. אתה מבין? כאילו... מה הבעיה בזה? אני לא הבנתי כאילו... אני אומר שלעשות את הטענה הזאת מאוד מאוד קשה. הדרך להוכחה של הטענה תהיה הרבה יותר קשה. בגלל שהטענה, אוקיי, נקודת המוצא היא מאוד כוללנית, אוקיי? היא מאוד רחבה. תופעת האלימות למשל ותופעת הזיהום הסביבתי הן תופעות מאוד רחבות. אז אולי נעשה יותר ספציפי. וקשה מאוד לדבר עליהן בצורה מתומצתת. אבל אפשר כאילו יותר למקד אותם, לא? נגיד עכשיו סביבה, אבל למקד אותם על ידי שאלת המחקר. אבל בישראל... שאלת המחקר שאתה בוחר, נכון? ראשי הפרקים. אילו נושאים בתוך הנישה אתה בוחר להתמקד בהם. בסדר? איזה סוגיות? תופעה רחבה, נכון? אתה צריך להתמקד כמו שאמרת. אתה מתמקד עוד יותר על ידי ניסוח של שאלת מחקר, אוקיי? שממקדת, ממרכזת אותנו, בסדר? על
נישה מסוימת, אוקיי? בתוך התופעה. הנישה הזאת יש לה הרבה השלכות, נכון? יש לה הרבה גלים, יש לה הרבה אדוות במים, נכון? כמו שהאבן שנזרקת לתוך האגם, יש לה הרבה אדוות במים, נכון? הרבה השלכות, הרבה השפעות. מה שאתה עושה, בעצם, אתה ממקד את הקורא, זה הכל בשביל הקורא, בסדר? כן, כן. אתה לא כותב לעצמך, אתה מבין את זה. טון הדיבור שלך צריך להיות אובייקטיבי. כמו שאמרתי, רק במבוא ובסיכום, אתה יכול להשתמש בשפה שהיא פשטנית. פשטנית או לא אובייקטיבית ב-100%, בסדר? אוקיי? ומעודדים אותך להביע את הדעה שלך. לא בסיכום. במבוא וזה? לא, במסקנה. יש משהו. יש סיכום ויש מסקנה, אוקיי? המסקנה. כן. אוקיי. המסקנה היא תמציתית, אוקיי, ממוקדת. הסיכום הוא בערך כמו המבוא. זה בסוף אבל, לא? הוא בסביבות עמוד או 3/4 עמוד, זה הסיכום. לא, אני בא להגיד, אבל כן, בשלבים עכשיו אני לא כתוב אותו. מה? יש עוד שלבים נגיד עכשיו, אחרי שאמרת לנו, הקדמה, ואז מבוא, ועכשיו מה? הקדמה, שנייה, דף השער, נכון? עשית לנו עמוד השער, נכון. דף השער. זה ההיגיון שלי, לפי איך שאני כותב. אוקיי, אין בעיה. בסדר? דף השער. נכון. לאחר מכן הקדמה. נכון. לאחר מכן תוכן עניינים. לא, אמרתם קודם מבוא, אז יש פה. לא, ככה אני כותב, בסדר? עניינים, סבבה, יש את זה. ואחר כך? מבוא. מבוא. אוקיי. ואחר כך? דוגמאות. ראשי פרקים. סתם. ראשי פרקים. פרקים, אוקיי. יופי. ואז, נכון, סעיף ראשון, סעיף שני, סעיף... בראשי פרקים כאילו. וכן הלאה. כן. כן, אוקיי, סבבה. נכון? ראש פרק ראשון, כותרת, תתתתתתתה, x, y, z, נכון? 2, נכון? אותו דבר, x, y, z, וכן הלאה, אוקיי? בואכה. עד שאתה מגיע, נכון? בואכה, אוקיי. בבואכה, נכון? יופי. אז בואכה הסיכום. בסדר? הבאתי אותך. בראשי פרקים הבאת לי את הסעיף הראשון כן, זה סבבה. יפה. זה נגמר, סבבה. מה? לא, בראשי פרקים. ואז מה? ראשי פרקים, נכון? אתה מפרט. מפרט. כותב. נכון. סעיף ראשון, סעיף שני, זה פרק שני. כותב, סעיף ראשון, בסדר? עכשיו, איך מצוטטים, אוקיי? איך לוקחים, איך דוגמים מהמקורות. יש כמה טכניקות. לפי? אני פשוט כותב לפי. מה? לפי שם של הבן אדם נגיד, מצטט אותו, שם לו העתק הדבק. לא. כן. לא לפי שם של הבן אדם. לפי השם של המקור. אני אסביר לך. השם של האדם מאוד חשוב. מאוד חשוב, אתה כותב את השם של הבן אדם ראשון, אוקיי? מכבד אותו, תוך כבוד. ויראה. מה? יראה. יראה לתביעה. יראה או עילה, עילה לתביעה. גם יראה ועילה. יראת פחד וכבוד, נכון? יופי. אתם יודעים בכללי איך מצוטטים או שאין לכם בכלל שום... לא. יודעות. שירן אמרה, נקודותיים מרכאות. שירן אמרה. אני. כן, אבל צריך בקיצור, שמו. שין מן. שם משפחה. ככה, שם משפחה, נכון? שירן נון. שירן מן. מן. לא מן. מנים אף, כאילו, אני ככה משהו. שירן מן. שירן כהן. אוקיי, כהן, יאללה, כהן. כהן, בוא. נכון? עלית כמה דרגות. כן, 2025. מה? תאריך לידה. צריך לרשום את התאריך לידה. המקור, מאיפה לקחת? ויקיפדיה. אוקיי. ChatGPT גם. אוקיי. ChatGPT זה מקור? לא מתחילים ויקיפדיה. ChatGPT זה שאלה טובה. לא, זה לא, ממש לא, זה לא... הבעיה זה שהוא גם משתמש במקור. זה שאלה טובה מאוד. נכון. אני לא יודע לענות לך.
צריך לשאול את הפרופסור. אתה צריך? מה? לא, באמת, כן, אוקיי. אני לא פרופסור לאתיקה, למוסר האקדמי. אני לא מבין בסוגיות האלה, ואני לא משפטן או עורך דין. לא מבין? טוב. אני לא מבין בסוגיות האלה, אוקיי? כהן, בואו נמציא שם של מאמר, אלימות בקרב זאבים. זאבים. סתם. אוקיי, בקרב... אוקיי, אלימות בקרב זאבים. פעם שלישית היום. אבל הפעם תפסת. הפעם תפסתי. תודה להם. נפל שום. כמעט, לא נפל. שמעתי. כמעט נפל. לא שמעת כלום. היית זהיר. לא נפל. היית זהיר. זהיר, היי. ימי יהיה פעם. אוקיי, אלימות בקרב זאבים בערבות, אוסטרליה, סתם, כאילו, בין השנים... באוסטרליה יש קנגורים, אבל... בין השנים 1920 עד 1965, סתם. אוקיי. שטות. בסדר? זאת הכותרת, אוקיי? כן. אחרי זה כותבים ויקיפדיה, נכון? אוקיי. וואי, זה הרבה. הוא המציא את זה עכשיו. זה סתם, זה סתם. נכון, אבל אנחנו נצטרך לרשום את זה בציטוט של כל דבר. זה לא סתם. זה לא סתם, לא. הכותרת עצמה היא סתם, המקור הוא סתם. אבל האופן שבו מצוטטים זה סופר חשוב לזכור. מתחילים עם השם של המחבר, אחר כך השם של המאמר. אחרי זה, מניין, מאיפה המקור לקוח, נכון? צריכים לכתוב ויקיפדיה. עכשיו, ויקיפדיה זה בעיה, כי... הוא לא אמין אבל גם ויקיפדיה. מה? ויקיפדיה לא אמין. לא, אם אתה... הבעיה היא שאני כתבתי זה לא עיין ערך. זה לא עיין ערך בוויקיפדיה, אלימות בקרב זאבים בערבות אוסטרליה בין השנים 1920 עד 1965, לא. זה לא ככה. זה, מישהו כתב את זה. אתה כותב ויקיפדיה ואז אתה כותב את המקור האמיתי. אתה מבין? לא, אני לא הבנתי. ויקיפדיה זה מקור משני. כן, אבל אם אין את הערך הזה, אז מה חיפשת בוויקיפדיה? לא, אם אתה כותב, אם אתה עורך עיין ערך זאבים, ואתה עורך את הדבר הזה, אתה עורך את ההגדרה זאבים, בוויקיפדיה זה ציטוט ישיר. של הזאבים, אבל... זה ציטוט ישיר של ויקיפדיה. כן, אבל... זה לא ציטוט ישיר, זה מאמר של שין כהן. נכון. אתה לקחת מהוויקיפדיה, אתה מבין? אבל מה אני לקחתי מהוויקיפדיה? ויקיפדיה? כל ערך. במקרה הזה, אם אתה לא מוצא את המקור הראשוני, מקור ראשון, נכון? אתה כותב ויקיפדיה. אם לא, אם אתה יודע מה המקור הראשוני, אתה כותב בצורה כזאת. רואים את החלק הזה? רואים אותו אותך לא, אבל רואים את הלוח. בסדר. פה רואים אותך, בדיוק. כן, אבל אני מסתיר את הלוח. לא משנה. אתה לא מסתיר יותר מדי. זה לא משנה. אוקיי. אוקיי. אפשר להקשיב ואפשר לזה. אוקיי. בוויקיפדיה. אוקיי. זה סבבה. אז יש לנו את הערך הזה, איך אנחנו מצטטים בצורה נכונה, אוקיי? זו רק שיטה אחת, אוקיי? יש להזכיר. יש עשרות של שיטות ציטוט. זו שיטה אחת, אוקיי? מתחילים עם שם המחבר, נכון? נכון. יופי. שם מחבר. נכון? כותרת. נכון? שם... ואז כותרת? שם חיבור, נכון? שם חיבור. נכון? שם המחבר, שם החיבור, אוקיי? חיבור יכול להיות ספר, יכול להיות מאמר, יכול להיות טור בעיתון, נכון? כן. זה יכול להיות שיר, נכון? בספר שירים, נכון? זה חיבור, נכון? חיבור, בסדר? כמו שאמרנו, יש את כל הסוגיות אנליטית, ספרותית, ביקורתית, אוקיי? סקירה ביבליוגרפית, בסדר? כל הדברים. אוקיי, ויקיפדיה. בוא נניח שלקחנו
לקחנו את המאמר הזה מה-JSTOR, נכון? אוקיי. אז בואו נכתוב JSTOR, אוקיי? במקום ויקיפדיה, נכון? ואז, שירה. אחרי כל זה, מה אנחנו עושים? ציטוט. מה ציטוט? לא באמת, לא באמת. לא. לא, אנחנו מצטטים פה. אנחנו מצטטים רק את השם של החיבור, אוקיי? רק הוא במרכאות. בסדר? ואז למטה את מאיפה לקחנו? תאריך. שנה. מתי שאנחנו מצטטים את זה או... בסוף. בוויקיפדיה. זה רק ציטוט אחד. זה רק אחד. נכון. זה רק הערת שוליים אחת. אוקיי? אוקיי. יש כאלו שיעשו מפתח שמות או שבסקירה הביבליוגרפית הם יכתבו את כל המקורות. ביקשו מכם לעשות רשימת מקורות? כן, מה לא? אנחנו צריכים להוסיף. מה שאתם צריכים לעשות, מאוד קריטי, אוקיי? אנחנו צריכים לעשות מקורות. אתם חייבים לעשות רשימת מקורות? כן, לא. אתם חייבים לעשות סקירה ספרותית. שנה. כן. לא ראיתי לך שמישהו מדבר. שנה, אוקיי? 2025, נכון? כן. עדיין לא כתבנו את המאמר. אז נעצור פה ונמשיך בהזדמנות.